כמו שאתם רואים, אני לא קטן גוף במיוחד, לא אומר שאני כנראה אוהב דברים מתוקים, לא דבר כל כך טוב. ותוך כדי עבודה על ביטחון תזונתי לפני כמה שנים, קראתי על חוק שמייקל בלומברג קידם למיסוי של משקאות ממותקים, ואמרתי, למה לא בישראל? אבל אז אמרתי לעצמי, סתם מיסוי זה לא הולך. בואו נקים מהכסף של המיסוי קרן לביטחון תזונתי. ושדיברתי עם חברים באוצר, הם אמרו לי, מיסוי כן, קרן לא. ואז הלכתי למי שיכול לשנות את זה. חבר הכנסת איתן כבל, אם תצטרף אלינו בבקשה. חבר הכנסת הכי מצליח, מוצלח ומחוקק חברתי שיש לנו. ואליו אני מבקש לצרף את פרופסור איתמר רז, ואת פרופסור דוב צ'רניחובסקי, ואת הגברת כרמית ספרה, שהיא דיאטנית ממשרד הבריאות ומומחית בתחום, ויש לה איזה תואר, איך היא כתבה לי? הרפורמולציה. אין לי מושג מה זה, אבל היא תסביר. וברשותכם, אני יודע איך את צריך ללכת, אני... ומכיוון שחבר הכנסת כבל צריך עוד לברוח מכאן לעוד מקום נוסף, אז אני ביקשתי ממנו, ברשותכם, לדבר ראשון, להסביר מה אנחנו רוצים לעשות, למה זה כל כך חשוב, מה אנחנו הולכים ואיך אנחנו הולכים, ואנחנו נמשיך מכאן. איתן, בבקשה. ערב טוב לכם, תודה שהזמנתם אותי, תודה לך רן, שלא בצניעות אתה לא יכול לומר, אבל חלק לא קטן מהחקיקה שעוברת בכנסת בנושאים שונים, נזקפת לזכותך. גם רשימה של חוקים שאני העברתי ועדיין מעביר, אחד מהם, זה החוק שאתה דיברת עליו. אז קודם כל, יישר כוח על כל העשייה שלך. לחברים הנוספים שלי, אני אומר ממש בקצרה את הדברים שאנחנו עושים ויש פעילות בעניין. קודם כל, יש הצעת חוק שמונחת, ואינני מוותר עליה, היא באה להסדיר את הנושא, היא הצעת חוק מאוד מתקדמת, ואני אזכיר שאנחנו לא בדיוק שם מנהלים שיח או ויכוח כיצד צריך העניין להיראות בטיפול במשקאות הממותקים, ואתה יודע את זה איתמר רז, פרופסור איתמר רז, כי יש, אתה יודע, כל מדינה יש לה את המאפיינים שלה, חלק עושים את זה על פי כפיות סוכר, חלק עושים את זה על פי קלוריות, אני לא רוצה להיכנס לדיון הזה, זה גם דיון שכל מי שרוצה להרוג את הנושא, מכניס אותך לפינה הזו. לאחרונה קיימתי שיחה עם מנכ״ל משרד הבריאות שמולו אני עוקב באופן תדיר סביב הנושא הזה, כי אני מאוד מעוניין לקבל את הרוח הגבית של משרד הבריאות. לא תמיד אני מקבל את הרוח הגבית של משרד הבריאות, אבל לפעמים אני כופה את זה עליהם, כמו בחוק הסיגריות, חוק הפרסום או איסור הפרסום של סיגריות, שם יצאתי לדרך כשמשרד הבריאות לא בדיוק בתחילת הדרך סס לתת לי את כל הרוח הגבית, אבל הצלחנו ברוך השם לחופף אותו סביב העניין הזה, והיום סגן שר הבריאות נותן לנו את כל הגיבוי בעניין, וכך אני מקווה כאן. אני רוצה לומר לכם כמה נקודות. הסיפור של הטיפול במשקאות ממותקים, אני, כפי שאמרתי לשר, הוא יכול במקרה הטוב לעכב אותנו, הוא לא יכול למנוע את זה. התהליך הזה הוא תהליך מתקדם, אתה יכול רק לעכב אותו, אתה לא יכול לעצור אותו. העולם מתקדם לכיוון של טיפול בכל הנוגע, לא רק למשקאות קלים, תזונה נכונה בכלל, וזה לא רק טרנד של אדם כזה או אחר ברחבי הרשת, זה היום חלק בלתי, הולך להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. ולכן, אני מקווה מאוד שהחל ממחר, או מתי שאנחנו נתאם בינינו רן, יתחיל קמפיין שיוביל אותו רן לצידם של חברי כנסת יחד... 13 בנובמבר, נכון. 13 בנובמבר, נכון, זה יום הסקרת. יחנך בכנסת הקמפיין, ואתם כולכם תהיו מוזמנים כמובן. השדולה שאני עומד בראשה, זה היום שבו השדולה בעצם עושה את כל הכנסים וכל האירועים, יחד עם איתמר רז, רן מלמד, וכל מי שחוברים שם את ידו ומוכן לתת ולקדם את העניין.
ושם אנחנו בעצם ננסה להעביר הילוך משמעותי, ורן והצוות שלו ינסו להחתים מה יותר חקים על הקידום של העניין הזה. שוב אני אומר לכם, אל יקל הדבר בעיניכם, זה נושא בעל משמעות לאומית, ולכן עד כמה שזה נשמע מוזר, כמה שזאת יש לכך משמעות לאומית, המשמעות היא שקשה יותר לקדם אותו, כי יש לזה השלכות עצומות. יש כוחות כלכליים אדירים שעומדים, כמו שבסיגריות יש את חברות הסיגריות, על כל המשתמע מכך. כוחות שקשה לי לתאר, אתם באים לדיון בוועדה, רק כמות הלוביסטים שם שמנסה לעצור כל משפט, כל מילה, היא אדירה. וכך גם פני הדברים בכל הנוגע לטיפול במשקאות הממותקים. ועליכם לזכור, אם בנושא הסיגריות למשל, יש התקדמות כבר גם ברמה העולמית, אנחנו כולנו נמצאים במקום אחר, כולל במדינת ישראל, נושא ההתמודדות עם תזונה נכונה, סלש משקאות ממותקים, עדיין ממש ממש בתחילת הדרך, גם בעולם כולו, גם במקומות שיש בהם באופן יחסי התקדמות גדולה, אבל עדיין זו התקדמות שהיא קטנה מאוד מאוד אל מול לאן הרצון שלנו הוא להגיע. ולהזכיר לכם שיש כוחות אדירים מקוקה קולה וצפונה, שיש לכך משמעויות כלכליות כלפיהן. אני נחוש להמשיך ולקדם את העניין הזה. וכפי שאמרתי, אם אנחנו לא נצליח במושב הזה לקדם את העניין, היו בטוחים שזה רק עניין של זמן, אבל זה צריך אתכם, את כולכם, בתוך התהליך הזה. ואני רוצה לסיום להודות באמת שוב לרן על כל הרוח הגבית בעניין, פרופסור איתמר רז שבעצם הכניס אותי לתוך כל התהליך הזה של תזונה נכונה. אני נחשפתי לעניין הזה ואמרתי לו שאני מוכן להיכנס לכך. סבא שלי זיכרונו לברכה, אמי נפטר בגיל 30 מסוכרת, ממש בגיל צעיר מאוד, איך שהגיע מתימן לארץ. וזה מסוג אותם דברים שגם בתוך העדה התימנית היא אחד העדות ששם הנושא של סוכרת מאוד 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 משמעותי, לצערי גם בתוך המשפחה שלי, ולכן זה נתן לי יותר מכל דבר אחר להיכנס לתוך כל התהליך הזה. אני מודה לכם, ואני במה שתלוי בי אעשה הכל כדי לקדם את העניין הזה. אני מתנצל בפניכם, יש לי רעיון, אני יושב ראש ועדת החקירה לכשלי הבנקים, פישמן וכו', והיום היה דיון מרתק, ובאופן טבעי מבקשים לדעת. תגיד, אולי אפשר לעצור את קווי האשראי לחברות המשקאות, ואז להכריח אותם לקבל את המיסוי. נכון. אז אני מתנצל בפניכם, אני מודה לכם, ואני מקווה מאוד שב-13 בנובמבר אני אפגוש, אם לא את כולכם, את רובכם. תודה רבה וערב טוב. תודה, תודה, תודה. תודה, איתן. עכשיו נשארנו עם שלושה אנשי מקצוע בתחום הספציפי שבו אנחנו דנים. ואני ארצה להפנות גם שאלות של מדיניות, גם שאלות של כלכלה, גם שאלות רפואיות או בריאותיות. עמית, תרשי לי לחכות איתך עם המדיניות קצת לסוף, כדי לשמוע קודם כל את איתמר ואת דוב צ'רניחובסקי. אז דוב, אני אותך אבקש לשאול שני, אחרי שאני אשאל את איתמר, למה בעצם חשוב לנו לעשות מיסוי למשקאות ממותקים? האם זה באמת כלי שיכול לסייע בריאותית לחולים, במיוחד חולי סוכרת? אתה יכול לקחת מיקרופון, הוא פתוח ובמה שלך. תודה רבה רן. מספר דברים. כשאנחנו אוכלים סוכר בניגוד לממתיקים, הרי יש היום ויכוח מאוד גדול האם ממתיק יכול להחליף סוכר, האם ממתיק מלאכותי. כשאנחנו אוכלים סוכר במחקרים שנעשו בבני אדם, למשל בהשוואה לממתיק מלאכותי, אם אנחנו מסתכלים על סך הכל ההשפעה, גם לממתיקים מלאכותיים יש השפעה על עלייה במשקל בגלל ההתרגלות למתוק, וגם כנראה ממתיקים מלאכותיים יש להם השפעה על חיידקי המעיים, ודרך זה השפעה משנית על תינוקות לאינסולין ומשקל.
אבל כשאתה לוקח קבוצות אנשים, למשל סכרתיים, או אפילו אנשים ללא סוכרת, וחושף אותם לרמות גבוהות של סוכר, בהשוואה לרמות גבוהות של ממתיק, אתה רואה השפעה שונה לחלוטין על כל מה שקורה באיברי מטרה, בעיקר בכבד. אתה יכול לראות את היצירה דה נובו, זמן קצר אחרי שאתה נחשף לרמות גבוהות של סוכר, לרמות גבוהות של שומנים, ולשינויים אנזימטיים בכבד, שברבות הזמן יגרמו לכבד השומני, לכבד הדלקתי, לכבד הצירותי, ואותו דבר קורה בלב. למעשה הכבד הוא תמונת מצב של הלב, ויש הרבה מאוד אנשים שמעצם זה שהם נחשפים לכמויות מאוד גבוהות של סוכר, מפתחים תנגודת לאינסולין, כמובן גם השמנה וכך הלאה, יש להם למעשה מחלת לב הרבה פעמים נסתרת, והם אנחנו יותר ויותר מגלים את אותם מטופלים, בין שהם סכרתיים או לא סכרתיים, שסובלים מאי ספיקת הלב כתוצאה מלב שומני, היום יש תרופות לדברים האלה, כך שאין ספק מבחינה פיזיולוגית שסוכר הוא גרוע. אבל סוכר הוא גם סמן. סוכר, היום ילד ישראלי ממוצע, או מבוגר ישראלי, בדרך כלל צורכים סדר גודל של בין פי 2 לפי 4 מרמת הסוכר הפיזיולוגית הנצרכת. לדבר הזה יש קשר מאוד ברור להשמנה, ויותר מכך, הסוכר מהווה בעצם סמן לכל הבעיות האחרות שמלוות אותו. לדוגמה, רוב המזון המתועס ביתר הוא מזון משופע בסוכר, וסוכר הוא בעצם הדרך היחידה שבו נוכל לסמן לציבור את הבעיה של כמות, כי בכל דבר שאתה צורך ישנה את הבעיה של כמות. אז אני אהיה רגע אדווקט, דבילס אדווקט של עצמי, ואני אגיד רגע, משרד הבריאות יוצא עכשיו בקמפיין שלו של הסימונים, אדום זה גרוע וירוק זה טוב, זה לא מספיק? זה בהחלט לא מספיק, גם מסמנים את כפיות הסוכר, אבל המתנגדים הגדולים ביותר לצייר את כפיות הסוכר היו חברות המזון. חברות המזון גם היו אלו שביקשו לסמן את האדום מאחור ולא מקדימה. זאת אומרת, יש פה איזשהו ניגוד אינטרסים. אם אני יכול להוסיף עוד משפט שהוא יותר פוליטי ופחות... תראו, אני מאוד נהניתי מהמפגש היום, למרות שקצת איחרתי אליו, הגעתי רק בשעה 4 ולא בשעה 3, בגלל עבודתי. אחד הדברים הכי בולטים זה היכולת של הציבור לקדם מהלכים. אבל מהבחינה הזאת, אם אנחנו רוצים להיות ציבור חזק, ציבור משפיע, אנחנו חייבים למצוא דרך להתאחד. אנחנו בנינו משהו שנקרא אחודה, והתחלנו לנסות ולאחד את הגופים. למשל, כוח מאוד רב שזה נתן לנו, זה בלחץ על הממשלה. כי אם אתה בא לממשלה ואתה מייצג לא גוף אחד, אלא 40 גופים, הכוח שיש לך הוא עצום. והמטרה של כולנו היא שווה. עכשיו, כמו שאמר ביבי נתניהו, בריאות, הוא לא אמר את זה, אבל בריאות זה מאוד משעמם. למשל, אם אתם תסתכלו... זה יקר. זה לא יקר. יקר? אני לא חושב. אני חושב שזה יקר, כן. יחסית לכל מה ששמים בשביל לבנות, אני יודע, יישוב אחד במקום... רוב האנשים שסובלים מחוסר ביטחון תלונתי, סובלים גם מחוסר ביטחון בריאותי. ברור, ברור. ברור. אבל אני למה שאני הסתכלתי על דבר מאוד יפה, אני לא יודע אם מותר להגיד את זה, שהוציא רון חולדאי, הוציא חוברת שלמה, על מה 120 הדברים שהוא הולך לעשות בתל אביב. אחד הערים באמת היוצאות דופן מבחינת איכות החיים של תושביה. לא מוזכר שם בריאות, אפילו לא ברמז, למרות שיש לו מחלקה כזאת, אבל זה לא מעניין. זה פשוט לא מובן למה הבריאות של הציבור לא חשובה למנהלי לאנשים שמנהלים את חיינו. ולא רק זה, תחשבו על זה שבריאות או חינוך לאורחות חיים, אמרו את זה היום, חינוך לאורחות חיים בריאות, בעצם זה חינוך להרבה מאוד דברים אחרים. זה חינוך לדעת לשלוט, למידה, לגבולות, לחוסר אלימות, לסובלנות. אחד הדברים שכל כך חסרים לנו היום בתרבות הישראלית. ודרך חינוך לאורחות חיים בריאות, אתה יכול לעשות מהפך במדינת ישראל.
אז נחזור רגע ל... רק עוד מילה אחת. מילה אחת, כן. אני חושב שצריך לעשות שני דברים היום. אחד זה שכולנו נהיה ציבור חזק מאוד, עם אג'נדה ברורה מאוד של מה אנחנו רוצים, ודווקא רן, יכול להיות שאתה איש שיכול למנף את זה יחד איתנו. והדבר השני, אני נמצא במסע ומתן קרוב לשנתיים עם חברות המזון. ואני עושה את זה כי למדתי שאתם יודעים, בארצות הברית למשל, אתם זוכרים, מישל אובמה רצה לעשות מהפך בתזונה, נכון? מישהו יודע למה זה נעצר? אתה יודע למה זה נעצר? זה נעצר כי חברות המזון הודיעו למר אובמה, שהיה בעלה באותה תקופה גם היום, שאם היא תמשיך במהפך הזה, הוא לא ייבחר לנשיא ארצות הברית בקדנציה השנייה. אין כולנתי לכם לה בזה. אבל את הפרס נובל הוא קיבל בראשונה, מה זה משנה? הוא רצה בכל זאת גם את השנייה. והתוצאה הייתה שהיא עברה לזה של פעילות גופנית, שזה מאוד חשוב. ומה אומרות לנו חברות המזון היום? למה אתם כל כך מתאמצים במזון? תעשו פעילות גופנית. אז בואו נמנף את מה שאתה אומר כרגע ונעבור לדוב צ'רניחובסקי, יושב ראש המועצה לביטחון תזונתי ומומחה לכלכלת בריאות. והשאלה שלי אליך דוב היא יחסית פשוטה. החוק שאנחנו מציעים, זה פתוח כל הזמן. פתוח. החוק שאנחנו מציעים הוא חוק שבא למסות משקאות ממותקים, לא במיסוי של החברות, חברות יצטרכו אמנם להעביר אחר כך את הכסף, אלא בעצם בלמסות את המשקאות מבחינת הצרכנים. זאת אומרת שפחית הקולה שאנחנו רגילים לקנות ב-6 שקלים או 7 שקלים, תעלה לנו 9 שקלים. באמת זה אפשרי? הכל אפשרי, השאלה הוא של רצון פוליטי. זה כדאי? תכף, בוא נתייחס. קודם כל תודה על ההזמנה, בהחלט דיון מאוד מעניין. הנושא של מיסוי או סיבסוד הוא נושא בדרך כלל מאוד מורכב. אנחנו למדנו די הרבה ממיסוי סיגריות. למעשה כולם כשמדברים על מיסוי משקאות ממותקים מדברים על, מביאים כדוגמה את הנושא של מיסוי סיגריות. עכשיו, הנושא של מיסוי מסוג כזה הוא הרבה יותר בעייתי ממה שהוא נראה על פניו. כי בדרך כלל המיסים האלה, אם אנחנו מפעילים אותם בצורה שאתה מציע, רן, נופלים על, יותר על משפחות עניות מאשר על משפחות עשירות, בדיוק ממה מסיבות שהזכירו קודם. יותר משפחות עניות לא יוכלו לקנות קולה. בדיוק, אני אגיד לך יותר מזה, לא, לא, יכול להיות, לא, חלק מהעניין הוא שחלק ימשיכו לקנות קולה, אבל יקנו פחות ירקות. אוקיי. זה אחד, זה הלוגיקה שלנו. אני לא אפתח את כל העניין, אבל אחד ההסתייגויות שיש להרבה כלכלנים בנושא של מיסוי, בפרט דברים שנדמה לנו שאנחנו מכורים להם, זה שזה עלול לפגוע בצריכה אחרת שהיא יכולה להיות מאוד בריאה. לכן הגישה שלי, וזו הגישה של המועצה לביטחון תזונתי, שמתבססת גם על מחקרים של מרכז טאו, היא לגבש איזושהי תוכנית הוליסטית. והיא אומרת, אתה רוצה למסות מוצרים לא בריאים, בוא נסבסד את המוצרים הבריאים. זאת אומרת, בואו נעשה משחק אפס, מעין משחק אפס. ואנחנו הגשנו בעצם לכנסת וגם לממשלה רשימה של מוצרים שכדאי לפקח על המחירים שלהם. פשוט עשינו סל בריא, פיקוח מחירים אומר שצריך לסבסד, צריך לשלם עבור זה. אז אחד הרעיונות שאני חושב שאולי כדאי לקדם קולקטיבית, זה במקום לדבר רק על מיסוי ורק על מיצור מסוים, לדבר על עסקת חבילה. בואו נמסה את הדברים שאנחנו רוצים לא לעודד את הצריכה שלהם, אבל באותם מקורות, באותם כספים, בואו נפסבסד את הדברים שאנחנו רוצים. אבל אם בהצעת החוק שלנו, רק שנייה, אם בהצעת החוק שלנו עשינו שני חלקים, חלק אחד מיסוי, וחלק השני, הקמת הקרן לביטחון תזונתי, שממנה אפשר יהיה לקחת את הכסף ולתת לאותה אוכלוסייה שאתה אומר שתפסיק לצרוך את הפירות, את המזון הבריא, ואנחנו נעזור לה בכך. רן, אני אלחש לך סוד בשם חבריי שיושבים, ושאני לא מסכים איתם הרבה פעמים, אבל הם כלכלנים במשרד האוצר. יותר קל למכור את מה שאני מציע, וכי אין ביטחון שאם אתה גובה ממישהו ואתה מחזיר למישהו אחר, שאתה מחזיר לאנשים הנכונים. תן לשוק, תן לאנשים את האפשרות לצרוך מה שהם רוצים,
על ידי זה שאתה יוצר להם את מה שאנחנו קוראים את מערכת המחירים הנכונה. ואני לא חושב שיש סתירה רבה בין לסבסד מזונות מצד אחד ולמסות אותם מצד שני, ועם קרן, וקרן שאתה מסיע. אוקיי, תודה. אגב, הדברים לא סותרים אחד את השני. אוקיי, אז תן לי ברשותך, לפני שאתה תמשיך, לעבור לכרמית. כרמית ספרה, כששאלתי אותה מה היא עושה, אז היא כתבה לי שהיא תזונאית יועצת לתחום הרפורמולציה. אין לי שמץ של מושג מה זה אומר, אבל אמרתי לה, תגידי לי על מה את הולכת לדבר. ואז היא נתנה לי איזה 3 או 4 נקודות, ששתיים מהם, אני מודה, מאוד מאוד מסקרנות אותי, ואני אגיד מה הן ואני אבקש שתתייחסי אליהן. האחת היא אמרה, אני רוצה לדבר על ההתפתחויות המדיניות מלבד מיסוי, שנעשות בימים אלה, כלומר מדיניות תומכת מיסוי. נקודה אחת. והנקודה השנייה, ניתוב כספי המיסים לפעולות מקדמות בחירה בריאה ומניעת השמנה. אז אנא, בואי תגידי לנו מה משרד הבריאות מתכנן לנו, ואז נוכל להמשיך את הדיון. טוב, אז רק אני באמת אסביר שאני יועצת למשרד הבריאות בתחום הרפורמולציה של המזון, והכוונה היא בעצם לפתח מדיניות שעוזרת לצרכן לבחור בריא יותר, גם דרך שיפור המזון, שזה רפורמולציה. אם המזון הוא בפורמולציה או בנוסחה מסוימת, אפשר לתמוך דרך כל מיני, בכל מיני דרכים בפיתוח מוצרים בריאים יותר. עכשיו ככה, באמת מיסוי זה דבר טוב, הוא באמת עובד, הוא נבדק. הוא נבדק שכשהם מייקרים מזונות מסוימים, אז הצריכה שלהם, הקנייה שלהם יורדת. אני חושבת שכשבאים לחשוב על מיסוי, על שתייה מתוקה, שהיא באמת דבר שהוא חמור ביותר וכולנו מבינים את זה, אז צריך בעצם להסתכל אולי על כלל המזונות שמזיקים מאוד לבריאות שלנו, ואולי להרחיב את זה, כלומר, כשכבר באים לשקול מיסוי על מזון מזיק, אז יכול להיות שגם חטיפים יכולים להיכנס לתחום הזה, כלומר, לא חייבים להישאר רק בשתייה המתוקה, הם כבר פותחים את החבילה ומדברים עליה. עכשיו, באמת, כמו שאמרת, אני חושבת שמיסוי באמת לא יכול לעזור כשהוא לעצמו. באמת נדרשים פה עוד פעילויות. יש כבר פעילויות שנעשות, אחת מהן אנחנו כולנו מאוד מודעים אליה, וזה באמת הסימון החיובי בחזית האריזה ב-2020. אנחנו כולנו נוכל לראות סימון אדום בחזית המזונות, על מזונות שעשירים בשומן רווי, נטרן ואו בסוכר. במקביל אנחנו מפתחים סימון חיובי על מזונות, זה יהיה אמנם וולונטרי, אבל חברות יוכלו לשים סימון חיובי על מזונות שעומדים בהלימה להמלצות התזונתיות המעודכנות של מדינת ישראל. בנוסף, באמת התקדמויות בתחום הוזלת סל המזון הבריא, הבסיסי. כל אלו בעצם מהווים תמיכה לנדבך של מיסוי. וכמובן שצריך את כספי המיסוי, כמו שנאמר, לנתב כמה שאפשר. אני מבינה שבירוקרטית זה בהחלט מסובך, אבל יש מקומות שעשו את זה, לנתב אותם לכיוון של קידום בריאות. אם זה דרך חינוך לתזונה נבונה בבתי הספר, אם זה דרך הקצאת משאבים בקהילה לקידום תזונה ואורח חיים בריא, אם זה דרך שיפור פני הפארקים שנוכל כולנו לצעוד בבטחה אנחנו וילדינו בכל שעות היום, אם זה דרך זמינות טובה יותר של מדרגות במקום העליות בכל מקום, אלו הדברים. איתמר, אתה ממש רצית להגיד, באב. כמה דברים. קודם כל, אני חושב שעצם זה שאתה הולך על נושא מסוים והולך איתו ישר, יש לזה חשיבות גדולה מאוד. כמו שדוב אמר וכמו שאת אמרת, למשל בבריטניה, רק דוגמה, כשמיסו את המשקאות המתוקים ושאלו אנשים אם הם מוכנים למיסוי, הם היו מאוד נגד. אבל אחרי שמיסו את המשקאות ואחרי שהראו שהמיסוי משמש לטובת בריאות הציבור, כל ההתייחסות השתנתה לחלוטין. אז העניין הזה של להתמקד, תראו, הבעיה שלנו זה בעצם להניע את הממשלה, הרי מי שהיה צריך להוביל את הדבר הזה, הייתה ממשלת ישראל, ראש הממשלה, ואנשים מסביב, וזה לא, הדבר הזה לא קורה. אתה הזכרת דוב, אנחנו ישבנו עם שר הבריאות, אנחנו ישבנו עם שר הכלכלה. למשל, במשרד הכלכלה אומרים לנו, אנחנו לא רוצים לסבסד יותר מזון. אנחנו לא, אבל מה יש היום? יש מזון בפיקוח. מה זה מזון בפיקוח? לחם לבן זה בפיקוח. כל הדברים הכי גרועים לאכילה הם בפיקוח. לחם מלא שעולה אותו דבר,
ואני אומר לכם, אני דיברתי עם ראשי המאפיות. אלה שאמרו לי בשקט, אמרו, זה עולה לנו אותו דבר. אבל יש להם איזשהו אינטרס, שאני עד היום לא מסוגל להבין אותו, שהלחם המלא יימחר במחיר פי שלוש. אני לא יודע מאיפה בא האינטרס הזה, או שהלחם הלבן יהיה בפיקוח. אני נכנס די לעומק, לפחות בשנתיים, שלוש האחרונות, לנושא של מחירי מזון. והאמת היא שאין, זה נשמע מוזר, אין סיבה רצינית למה הלחם הלבן הוא בפיקוח, או השמנת בפיקוח, והלחם המלא הוא לא בפיקוח. אתה צודק, המחירים הם כמעט אותם מחירים בסיכומו של דבר. אני חושב שיש כאן סיבות היסטוריות, ופשוט זה נעשה לא מתוך זדון, ואפילו לא מתוך לובי של מישהו כזה או אחר, אלא פעם חשבו שזה נכון, וזה נשאר עם זה. זה חלק מהעניין. לכן אני מצטרף בהחלט למה שאיתמר אמר ונאמר פה בכמה צורות, שצריך למקד, קודם כל, לידע את קובעי המדיניות. אני חושב פשוט לידע את קובעי המדיניות, וכן באמת לדחוף עם לובי בצורה, איך אמרת, ממוקדת, אבל היא צריכה להיות בצורה שהיא באמת תהיה, אני, מה שאני אומר, יותר הוליסטית, יותר כוללנית, ואז אני חושב גם יותר, א', זה יותר נכון, אבל תגיד, דוב, למה זה הכל קובעי המדיניות ואין לנו כציבור צרכנים אף אחריות, שום אחריות? הרי בסופו של דבר, מי שקונה את הלחם הלבן, זה אנחנו. יכול להיות שהבעיה היא שלנו, כי אנחנו בעצם מספקים ביקוש שנוצר על ידי רשתות השיווק והיצרנים. יכול להיות שהשיטה צריכה להיות למצוא דרך להפחית, יש לי הצעות, איך, אבל להפחית את כמות הלחם הלבן שנמצא על המדפים בסופרמרקט. תראה. שאם יהיה במקום 90% לחם לבן ו10% לחם מקמח מלא, שיהיה 50% או 40% לחם מקמח לבן ו60 או 70% מקמח מלא. אגב, אחת מהצעות החוק שאנחנו מתחילים לקדם עכשיו, קובעת שממשלת ישראל תהיה חייבת להשקיע כל שנה בין 2.5 ל-5 מיליון שקלים בקמפיינים הסברתיים לטובת צריכה של מזון בריא ונגד מזון לא בריא. אז אחד מהדברים שאפשר לעשות. בוא נאמר, אני אמרתי, דיברתי בשם גישה הוליסטית. גישה הוליסטית אומר כמה דברים, ודברים שנאמרו פה וכדאי לחזור עליהם. רק מחירים לא יפתור לך את הבעיה. רק הכנסות לא יפתור לך את הבעיה. רק חינוך לא יפתור לך את הבעיה. אתה צריך לעבוד על כל האלמנטים האלה. צריך גם לשנות מחירים, גם לשפר הכנסות של משפחות נצרכות, וגם לחנך. אין כאן, אנחנו יודעים שאחד בלבד לא ישיג את המטרה, אבל זה אתה... כרמית, התייחסותך. אני רוצה להוסיף, כן, שממש בימים אלו הסתיימה להתקיים ועדה בנושא של הגבלת פרסום מזון מזיק לילדים ובכלל. וההמלצות הוגשו, הם נמצאים באתר, וההמלצות הן באמת לגשת לרגולציה בתחום הזה, ולהגביל פרסום של מזון מזיק לילדים. וזה בעצם מאוד מאוד תומך לכל תהליך, כי באמת, אנחנו אומרים שמיסוי לא יכול לעמוד בזכות עצמו, באמת אם אנחנו נייקר, אבל יהיו פרסומות כאילו, את אומרת שעל הדוריסטוס ועל הביסלי והזה, שיהיה כמו בסיגריות, נקי, כאילו בלי פרסום של ה... לא תוכל לפרסם מזון מזיק לילדים בשעות מסוימות או בתוכניות לילדים, כן? וגם האריזות, זה כרגע כמובן בהמלצות, אבל גם האריזות, לדוגמה בצ'ילה, אריזות המזון לילדים, הם ללא שום דמויות, אין שיווק לילדים. ביצת קינדר לא יכולה להיות משווקת בצ'ילה היום, כי זה שיווק של מזון מזיק לילדים בזכות ההפתעה שיש בפנים. איתמר, שאלה אליך. יש היום פרויקט שהממשלה מעורבת בו של אגרות חוב חברתיות להורדת סוכרת. בעצם מי שלא מכיר או מבין, מדובר בזה שהממשלה קנתה אגרות חוב, או יותר נכון, אנשי עסקים קנו אגרות חוב שהמטרה שלהם להשקיע את הכסף, המטרה של המדינה להשקיע את הכסף במניעת סוכרת, אם ירדו שיעורי הסוכרת בישראל, המדינה בעצם תשלם לאותם אנשי עסקים את אגרות החוב עם תשואה מסוימת. אתה חושב שזה יכול לעבוד גם כן כאחד מהכלים? קודם כל, אני לא בטוח שזה... קודם כל, זאת הייתה הצעה שלי, מה שסיפרת עכשיו. לא, לא אמרתי שאלות. לא, הרעיון היה כזה. הרעיון היה כזה. כדי למנוע... הרי יש לנו בישראל 600 אלף חולי סוכרת, ועוד כ-600 אלף
טרום סוכרת. הדבר החשוב ביותר זה למנוע את זה, אבל בשום מקום בעולם, כולל בישראל, לא משקיעים כספים במניעת סוכרת. שם אתה צריך לשים את הכסף. ואז נבנתה תוכנית שבה הערכנו כמה עולה מטופל סוכרתי, כמה נחסוך אם נמנע את הסוכרת, והביטוח הלאומי גם בזה, וקופות החולים, כללית ולאומית גם בזה, שאם נוכיח שהורדנו את מספר המטופלים הסוכרתיים מ-X ל-Y, נקבל תשלום עבור זה. מי נותן את התשלום הראשון? פילנטרופים, שרוצים גם לקבל את כספם בחזרה. אבל אני רוצה להגיד עוד מילה לגבי הדיון היום. תראו, אני חושב שדוב אמר את זה נכון. יש היום שינוי, יש שינוי במשרד הבריאות. משרד הבריאות דוחף המון, הייתה ועדת ההסדרה, נקווה שמוועדת ההסדרה אכן יצאו דברים חשובים. אבל זה רק דבר אחד. ועדת ההסדרה דיברה על שלושה דברים עיקריים. רגולציה, שאם אנחנו לא נדחוף אותה, היא לא תקרה. יבוא שר אחר, יבוא עדי אחר, אין רשות בריאות. כל הסימונים, כל הפרסומים, כל הדברים האלה יכולים להשתנות מיום ליום. זה בין משרדים, זה אגו, שרת משפטים לא רוצה, שר ההוא כן רוצה. אנחנו כציבור חייבים לדחוף את הדבר הזה. הדבר השלישי היה הנגשת מזון בריא. אני לא רואה שום יוזמה רצינית לכיוון הזה. אבל כל הדברים האלה לא יספיקו אם לא ניצור שינוי דרמטי בחינוך של הילדים שלנו. של הילדים ושל אמותיהם ומשפחותיהם. איך אפשר לעשות את הדבר הזה? הטוב ביותר, אני הצעתי בוועדת ההסדרה מספר פעמים, סימון כפיות סוכר. אני שכנעתי את תלמה בזמנו לסמן כפיות סוכר. איך תלמד ילד שהוא הולך וקונה כזה פחית קוקה קולה בקולנוע, להפחית את זה, כי זה מה שמציעים לו. אתם יודעים, כזה קוקה קולה וכזה קוקה קולה, אותו מחיר בקולנוע. איך תלמד ילד שכשהוא אוכל המבורגר עם כזאת לחמנייה גדולה, הוא אוכל פי שתיים מצרכת הסוכר היומית שהוא צריך לאכול? רק אם תדע לסמן את זה בכפיות סוכר, אין דרך אחרת. ולכן חייבים במקביל, חייבים כמה דברים. קודם כל חייבים שאנחנו כציבור נהיה ציבור חזק ברמות שלא יוכלו להתעלם מאיתנו. וזה קשור לייחוד של כולנו. דבר שני שחייבים זה לעשות שינוי בחינוך של הילדים. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות. להילחם בחברות המזון או לגרום לחברות המזון להגיד, אתם יודעים מה? אנחנו מוכנים להיות מובילי בריאות. לשנות את הראש שלהם. כי להילחם בחברות המזון זה מלחמה שאני לא יודע מה סיכויי הצלחתה. אני יכול להגיד לכם שמשרד הבריאות וועדת ההסדרה והחלטותיה שונו 20 פעם בגלל חברות המזון. הכוח שלהם, אני לא יודע איך זה מגיע, אבל הרבה החלטות שעשינו נדחפו הצידה. לדוגמה, אתם יודעים שחטיף בגודל 25 סנטימטר במטה לא יסומן כמזון מזיק. זה נראה לכם הגיוני? אני אתן לכם הרבה דוגמאות של דברים שהוחלטו בוועדת ההסדרה, ולאט לאט היו פשרות כאלה או אחרות. ולכן אני מנסה היום, ואני חושב שזה נכון, ואני יודע שתהיה עליי ביקורת, ליצור מצב שחברות המזון ויבואני המזון יעשו שינוי דרמטי גם בחינוך. קודם כל שהם יובילו את החינוך, הם יכולים להשקיע לא 5 מיליון, אלא 500 מיליון בשנה, כדי לעשות שינוי דרמטי בחינוך של הילדים. הם לא צריכים להגיד קוקה קולה זה מזיק, אבל הם כן יכולים להגיד שתי מים. חברות המזון בשנתיים האחרונות, אני אספר לכם פה דברים שאני לא יודע אם צריך לפרסם, אתם יודעים, קוקה קולה האיומה, קודם כל יש להם את התובנה שהם צריכים לעשות שינוי, והם עושים הרבה מאוד שינוי. תראו את המשקעות שלהם היום, שהורידו 50% מהסוכר, חלק גדול מהמשקעות, חוץ מהקוקה קולה. אבל היית אמר שתי דברים. אחד, אני חושבת שיש פה ניגוד אינטרסים מאוד מאוד רגע, טוב. רגע, אני מסכים איתך. ושתיים, הם מחליפים את הסוכר בממתקים מלאכותיים. רגע, אני מסכים איתך. אני לא שולל, אני רק אומר כזה דבר. אני בוודאי מסכים איתך, ואני לא בטוח שגם לא מובילים אותי באף. אבל אני אומר, אם אנחנו נוכל, ויש לי דרישות מאוד ברורות לחברות האלה. אתם יודעים שקוקה קולה, שנה לפני הפרסום, של עכשיו, הם פרסמו שהם לא מפרסמים יותר עד גיל 14. מה? עד גיל 12. קוקה קולה 14.
זה מה שהם כתבו ואני עוקב אחריהם. הם לא משווקים יותר קוקה קולה לבתי ספר כבר שנה, אפילו תבעו אותם על זה. זאת אומרת, יש דברים מסוימים שאתה יכול לעשות, הם שינו את המשקאות בצורה דרמטית. ועדיין הם הוזמנו לכאן לדיון ונעשו איתם שיחות, ובסופו של דבר הם קיבלו רגליים קרות. לא, אז זה נכון. אז השאלה, אז אני אומר כזה דבר. אני אומר, צריך לדבר איתם, וצריך, אני דרך אגב עכשיו בקשר מאוד עם שרגע ברוש ועם שמונת, ויש לנו איזה שהם תנאי מינימום. עכשיו, שוב, אנחנו כגוף ציבורי צריכים להסכים כולנו על התנאים האלה. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב, בוודאי משרד הבריאות צריך להיות מאחרי הדבר הזה, אבל לא צריך להיות מצב שנניח אני אקיים קשרים ואני אחליט שזה נכון, ודוב ואת תחשבי שאני טועה, או אורן יחשב שאני טועה. אז לכן אני אומר, אם אנחנו רוצים לעשות מהפך, צריך לעשות שלושה דברים. אחד, גוף ציבורי חזק. שתיים, אג'נדה מאוד ברורה שאנחנו נלחמים עליה. ושלוש, חינוך ילדים. והחינוך שמוצע לנו ממשרד החינוך בבתי ספר זה טיפה בים, רבותיי, זה טיפה בים. נכון שהם הגדילו את מספר בתי הספר מובילי הבריאות ממאות בודדות, אנחנו מקווים 1,500 בטווח של השנה מעכשיו, אבל חינוך לאורח חיים בריא בבתי ספר, אתם יודעים כמה שעות נותנים בשנה? שעתיים. זה ההישג הגדול. איתמר, תודה. אנחנו בישורת האחרונה ואני רוצה... אני מניח שיש פה כמה אנשים מהקהל שרוצים לשאול, אז אני רוצה להתחיל קצת בשאלות מהקהל אם יש. אז רק תרימו יד שאני אוכל לראות. אתה בבקשה? בקשר למשקאות ממותקים, למה אתם מתאפנים רק על המשקאות ממותקים? יש משקאות חריגים שמזיקים, ממתקים, שוקולדים, ופנים, אתה רואה בסופר מוצר, יבוא, כל מיני... למה אתם לא... כאילו אתם פותרים את ה... ועדת ההסדרה קבעה דבר מסוים, וגם אחד הדבר, זאת אומרת, קודם כל צריך ליצור מצב שבסופרמרקטים ובכל מיני מקומות. כן, הוא שאל למה רק משקאות ממותקים ולא דברים ממותקים אחרים. קודם כל צריך ליצור מצב שהילדים שלנו לא יהיו נגישים כל הזמן למתוק בכל מקום שהם הולכים אליו. דבר שני, צריך ליצור מצב שכשהם אוכלים מתוק יאכלו אותו במידה. אוקיי, עכשיו... תגיד, איך אפשר בלי שוקולד השחר על הבוקר? איך אפשר? על הבוקר? בלי שוקולד שחר על הבוקר. לא. צריך ללמוד לאכול אותו במידה. למשל, לא יודע אם שמת לב, אבל יש היום הרבה מאוד, אפילו המזונות הכי לא בריאים, שבאים ב... גמדים וקטנים. יש היום יבואני המזון, רובן שליסל, בלחץ שלנו, בשנה וחצי האחרונות, יוצרים הרבה מאוד ממתקים קטנים. זאת אומרת, אתה יכול לקנות לילד שלך כזה דבר, ולא כזה דבר. זה כבר עניין של חינוך. רגע, בוא נעצור. ילד רוצה עוד, אבל קל לך יותר לתת לו... ברגע שאתה נותן דבר גדול, אתה יודע, הוכיחו. אתה יכול לתת כזה קוקה קולה או כזה ממתק, הוא יגמור את זה, או כזאת שקית. תיתן לו כזה דבר, אם ההורה קצת ישפיע עליו, או אנחנו נלמד אותו, או נצייר על זה כפיות סוכר, הוא יצרוך את הקטן. דוב, בבקשה, תשובתך. לא, שנייה, סליחה. אני אענה משהו מאוד פרגמטי שהצטרף לדברים של איתמר. בזמנו אני הייתי מאוד מעורב במשפטי הטבק משפטים נגד חברות הטבק, ותמיד הייתה שאלה למה טובים את חברות הטבק ולא את החברות שמייצרות וויסקי למשל, למרות שהרבה יותר אנשים מתים מוויסקי ונגזרות שלו מאשר מטבק. והסיפור היה מאוד פשוט, אתה הולך איפה שאתה יכול לתקוף בצורה יעילה קודם, פשוט מאוד. אנחנו לא יכולים לעבוד לרוחב כל החזית. וכאן מצטרף למה שאיתמר אמר, צריך שיהיה משהו בעל עדיפות ברורה, שיש סיכוי שהוא יצליח, ואני חושב, וזה רק התחלה. אנחנו סך הכל, התחלנו בסיגריות, נעבור הלאה. תודה, דוב. שאלות נוספות. אני ראיתי אותך, מיכל, שנייה. כן. We haven't spoken about fortification of flour, of milk, of dairy products. It's a tremendous opportunity that is missed to enhance the diet of the population.
Nobody else is talking about it. לא, לא, ההערה היא מאוד מאוד נכונה, אין מה להגיד. אני בזמן האחרון עובד, מנסה לעבוד על נושא של, נו, השארת מזון בחומצה פולית, שזה נושא מאוד כבד וכך הלאה, הזכירו. כן, אין לי מה להגיד. You're absolutely right. אני חושבת שזה נכון, אני יודעת שנעשים מהלכים בכיוון באמת של קידום העשרה תזונתית, ואני באמת חושבת שברגע שאנחנו נצליח ליצור את האיזון הזה בין הפחתה של צריכת מזון מזיק והגברה של צריכת מזון טוב, כמו שהוצג בלקט, איך ההדרכות התזונתיות גורמות לאנשים שנמצאים בסיכון, כמו שאמרת, לחסרים תזונתיים, כן לצרוך יותר פירות וירקות, אלו גם כן יוכלו לעשות עבודה טובה, ולחזק באמת את השטח, ובאמת זה יעשה את השיפט. אני חייב להגיד, אני תמיד אומר שאני בעד סל של פתרונות לכל דבר, כי אין אף פתרון מוחלט. אבל יחד עם זה, אני פה מרגיש בדיון הזה, שמרוב עצים לא רואים בסוף את היער. אם אנחנו לא נעשה תיעדוף של הדברים, וזה מתחבר גם למה שאתה אמרת וגם למה שאיתמר אמר, אם לא נעשה תיעדוף ותהיה תוכנית שאומרת את זה מקדמים ראשון ואת זה מקדמים שני ואת זה מקדמים שלישי, אז אף אחד מהם לא יהיה. זאת אחת אגב הבעיות שיש לנו במערכת הפוליטית שלנו, שיש חבר כנסת שקם עם הצעה מסוימת ובא חבר כנסת אחר עם הצעה, אני לא אגיד מקבילה ואני לא אגיד גם קיצונית לצד השני, אבל אחרת, וכל אחד עם הקשרים שלו מנסה לקדם, ובסופו של דבר הצרכן, האזרח, לא מקבל את מה שהוא צריך. אם לא יהיה לנו תיעדוף, לא יהיה לנו. לא, זה יותר מזה. אני מוכרח לומר, כי אתה כל כך צודק, זה לא שאנשים שונים באים לחברי כנסת שונים. אנחנו באים לאותו חבר כנסת עם חמישה מסרים. וזו בעיה מאוד רצינית. אני רוצה לתת אפשרות לעוד שאלה, ואז אנחנו נעשה משפט סיום. אתם מדברים על הסוכר בתעשייה, ואתם מקשרים את זה לחולי סוכרת. כאשר לחולי סוכרת אסור לאכול פירות. ומצד שני אתם ממליצים על אכילה מרובה של פירות. אז אני חושבת שאתם מתאים כאן קצת את חולי הסוכרת, כי הם התמקדו בלא לאכול באמת את הסוכר התעשייתי, וירבו לאכול פירות, והסוכר חוגג. אני ברשותך רוצה לענות ולהגיד... אחת הבעיות הקשות ביותר זה ההמלצות הדיאטטיות למטופלי סוכרת. עד היום 40 שנה, כל מה שנכתב על ידי כל גדולי עולם, מה שהראינו בארץ היום, והראינו את זה במספר מחקרים, שיש שני דברים מאוד חשובים למטופלי סוכרת. אחד, לאכול ארוחת בוקר, והשנייה, להסתפק בשלוש ארוחות ביום ולא לאכול שש ארוחות. בדיוק ההפך ממה שהמליצו עד היום. לגבי פירות, עדיין מומלט למטופלי סוכרת לאכול פירות וירקות. מטופל סוכרתי צריך ללמוד מהם הפירות שלא מעלים לו בצורה דרמטית את רמות סוכר הדם, ויש כאלו. למשל דובדבנים הרבה פעמים לא מעלים רמות סוכר דם, תפוחים וכיוצא בזה. אני מסכים עם כל מה שנאמר, מה שאתה אמרת בעיקר לקראת הסוף, צריך אסטרטגיה מובנית עם קדימויות ולעבוד בצורה מסודרת ולא לעבוד ב-20 אפיקים. ובכל זאת לסיים בנימה חיובית, זה אמנם העלייה במעלה ההר, מה שאנחנו עושים, אבל מתקדמים. אני לא רואה דיון כזה, לא תמיד. זאת אומרת, חושב על מה קרה בעשור האחרון. אי אפשר היה כמעט לקיים דיון כזה לפני 10 שנים או 15 שנה. היום אנחנו בכל זאת במקום אחר, ואני מאוד אופטימי. תודה, דוב. קרמי? אני באמת חושבת שראייה הוליסטית של הכל ותקשור של הכל ביחד, כלומר גם של המיסוי, יחד עם השיווק, הגבלה של שיווק מזון מזיק, יחד עם חינוך תזונתי, כל אלה ביחד באמת יכולים לשדר מסר מאוד מאוד חזק גם לצרכן וגם לרגולטור, ובאמת הם אלה שהם צריכים לעמוד באלימה ביחד ולשדר את אותו המסר, בלי לפוספס אחד את השני, כי הם יחזקו אחד את השני ויעבדו טוב ביחד. ומשפט הסיום שלי ברשותכם, תראו, שינוי אפשרי, אם רק רוצים אותו ואם מוכנים לעשות, לעבוד בשבילו. הוא לוקח זמן וצריך סבלנות. אם יש שותפים ואם יש דרך ואם יש רעיון
ורצון, אז בטח יש גם יכולת ואפשר לשנות. אנחנו ציינו היום 15 שנה לחוק ארוחה חמה, שכשהתחלנו אותו, זרקו אותנו מכל המדרגות, וראינו לאן אנחנו הגענו. הוא לא עוד מלא, אבל הוא בטח יותר טוב ממה שהיה. לי אין ספק שאנחנו נעביר חלק גדול מהדברים שנאמרו פה היום. תמיד אומרים שחוק שנכנס לכנסת לא יוצא כמו שהוא נכנס. זה נכון, לפעמים הוא יוצא יותר טוב. אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתם. תודה ענקית לעובדים ולמתנדבים של ידיד שהגיעו חלקם מקריית גת ומאשדוד ומקריית מלאכי ומהצפון, כולל אנשים שהגיעו מחצור הגלילית. זה לא דבר של מה בכך. תודה לסטודנטים שלי מהקליניקה לשינוי מדיניות שבאתם. תודה לכולכם, נתראה בכנס הבא.